שלום לכולם, שלום ל-VYV, אנחנו מתחילים את השידור, אלקטרוניקה בכיף. אני ברשותכם כמה שניות, נתארגן פה, תכף נתחיל, אולי בשעה 5 בעזרת השם יכול להיות, לא בטוח, נראה מה המצב הכוח שיהיה לי, אני אעשה איזשהו שידור חוזר בנושא פישינג, לא בטוח, יכול להיות. טוב, אני רוצה שתראו טוב, שיהיה לכם כיף. יאללה, נפתח קצת החלון, שלא יהיה לנו פה ריח של בדיל, של דברים שרופים. ניקח את הכלים שלנו. בדיל. אנחנו צריכים עוד. פלקס. פלקס, לא יודע אם צריך. נשים את זה פה. יש כמה סוגים של בדיל, יש בדיל יותר טוב, וזה הבדיל הזה. יש בדיל יותר זול, שזה הבדיל הזה. יש הבדלים ברמות, באיכויות. טוב. כדי לא צריך רכיבים מהבורד, אני לא צריך משהו מורכב מדי, שגם יש פה עלויות גם, כן? יש פה עלויות. אם יש לכם שאלות בנושא מחשבים, אלקטרוניקה, כל מה שאתם רוצים, שאלו, אני אוכל לענות בכיף. אני מזכיר שהשידור החוזר יופיע בערוץ היוטיוב, בספרייה, בפלייליסט שנקרא שידורים חוזרים, אך ורק לחברי מועדון, מי שנמצא כאן מרוויח. ואני מתחיל. מקום בורדי. נעשה קצת כשקצת המלחה מתחמם. אני מוצא רכיבים, אני מוצא רכיבים מהבורד. בשעה 5, לא יודע אם יהיה לי כוח, כעיקרון השידור הוא עד 6, אבל הזמן פה טס, אז אם אני אספיק ויהיה לי כוח, אני אעשה גם איזושהי הרצאה. אפשר להגיד שידור חי, משהו אחר מאלקטרוניקה, וזהו, אני מלחין כרגע מוציא כל מיני רכיבים, אני מרגע, אפשר ללמוד הרבה מהדרך. לא הבנתי את מה שכתבת. נכון, יש הרבה רכיבים. איזה PCB? איזה PCB? זה של ספק של טלוויזיה. הטלוויזיה הייתה ישנה, לא כדאי להשקיע בה. כדי להוציא את הרכיבים, אני צריך לחמם קודם כל את לרכך את הבדיל על ידי הוספת בדיל נוסף. ככה זה. יש דרך נוספת, נשים פלקס. רק ברשותכם, אני רוצה להודיע לכל המנויים כאן. באמת? רגע, שנייה אחת.
אני רוצה רק לשתף את הסרטון, את השידור חי עם הקבוצה, בקבוצת הוואטסאפ, מי שלא נמצא עדיין בקבוצת הוואטסאפ, הוא זמן להיכנס, 3 שניות, ואני רק משתף את השידור. רגע. כל היום אני עובד בחברת, עובד בחברת חשמל, יפה. יפה מאוד. בתור מה? רגע, נביא את הפינצטה. נראה שעידן גם איתנו, עידן האלוף. מה שלומך? רגע, פינצטה לא טובה. השידור הזה אני מוציא רכיבים מהדור. אוי אוי אוי, אנשים שולחים לי כל מיני זימונים ואני לא אוהב את זה, כי אחר כך השידור הזה הולך ליוטיוב. מה שכותבים כאן, כמובן שזה לא נכנס ליוטיוב. ממש לא נכנס ליוטיוב, מה שאני כותב, מה שהם כותבים. רק שנייה אחת. הדבר היחידי שנכנס למערכת יוטיוב זה אך ורק התגובות לא נכנסות. זה אך ורק מה שאני עושה, מה שאתם כותבים לא נראה במסך בערוץ היוטיוב, וגם מה שמופיע שם זה אך ורק לחברי מועדון, ככה שזה לא חשוף לכל העולם, אז זה לא כזה משנה. אני לא יודע אם מי היה כאן בשידור הקודם, בנושא... שלום אלון, מי שהיה בשידור הקודם, אז שבוע שעבר או לפני שבועיים, אני לא זוכר כל כך, עשיתי איזושהי הרצאונת כזאת בנושא פישינג, דווקא היה מאוד מעניין, יכול להיות שאני אעשה אותה עוד פעם, נראה אם יישאר לי כוח, אני מכין עוד כמה הרצאות, תמיד זה יהיה ימי שישי עם הרצאה, ימי שישי עם הרצאה ואלקטרוניקה ואחר כך הרצאה. כמובן שזה תלוי בכוח שיהיה לי, כי זה לא פשוט. לא פשוט לעשות משהו אחרי משהו, כי פשוט אין לי הרבה זמן, אז מה שאני עושה זה מאלתר. היום אני מוציא רכיבים מאלקטרוניקה, כל יום שישי. אני מוציא רכיבים, מראה איך אני עושה, אפשר לראות, לראות את הדוגמה, דוגמה אישית, איך אני עושה את זה. וב-5 אני הולך לעשות איזשהו שידור חי בנושא פישינג. אפשר ללמוד מזה הרבה, כן? טוב, אז כדי לרקח את הבדיל, אני עוד פעם, אני אומר, חוזר על זה, אני פשוט נוגע בפד עם המלחם ושם בדיל נוסף גם על הפד הזה. המלחם הוא לא החבר הכי טוב של הלוח, הוא מחמם אותו, ומי שיודע, מחשב שמתחמם או כרטיסון באופן כללי שמתחמם, זה לא בריא, לא בריא באופן כללי. כן, אני לא יכול לראות מה אתם כותבים, אני רואה בזווית של העין שאתם כותבים, לא, לא כותבים. אוקיי. טוב.
טוב, ננסה להוציא את הארכיב הזה. זה מאתגר מאוד. בואו נענה לאתגר, ננסה. טוב. איך אני משתמש בבלאואר? בואו ננסה להוציא את זה דרך בלי בלאואר. רגע. נבריג את הברגים כאן. בלאואר, מי שלא יודע, זה אקדח חום שמחמם את ה-PCB. הוא לא החבר הכי טוב של הלוח, כן? הוא לא החבר הכי טוב שלו, כי עוד פעם, החום הוא לא כמו הכלב ידידו הטוב ביותר של האדם, הבלאואר, הוא לא החבר הכי טוב של האדם. שלנו את מיר כאן, שלום מיר, מה שלומך, ואת נדב. אז אני נוגע בפדים, קודם כל ננקה את הראש מלחם. בדרך כלל אני מוציא את זה עם בלאואר, אבל הפעם בואו ננסה להוציא את זה עם רק עם הבדיל. זה יהיה מאתגר. יופי. עכשיו, מה זה? יש לי פה משטח. זה די מאתגר להוציא אותו. אבל, אני רואה שזה מחובר בצורה הזאת, ולכן אני אנסה לשים על כל האזור הזה בדיל. אוקיי? אבל תכף. שיטה די חדשה, נראה עם איך היא תעבוד פה. מאיר, הלחמות כאלו קצת קשה להוציא. בוא נראה. יכול להיות שכן. האמת שאתה צודק, די מאתגר להוציא אותם. יש כל כך הרבה שיטות וטכניקות. רגע, אני מקווה שאתם רואים, כן? אם אתם לא רואים, תכתבו לי. יש לי פה זבוב, לפני שאני מלחים אותו, אז כדאי לו לזוז. כן, זה יהיה ממש מאתגר להוציא אותו, עם מלחם. אני באמת שזה יהיה קשה להוציא את זה, אני כנראה אצטרך להשתמש בבלאואר, זה רותח. בואי ננסה. נקה רגע את הראש מלחם. כן. כן. צריך להשתמש בבלאואר. בוא ניתן לו. ניתן לו קצת בבלאואר. ככה, אבל... תכף. כי ברגע שאני מחמם... נכון? אם אין לך, מה אפשר לעשות?
ומה שנקרא צריך פלקס. עושים פלקס זה יותר מהיר. בוא נשים פלקס, איך זה מתמודד? אורה. שרוצה לדעת, זה פלקס שאני מכין לבד, ולא פלקס שקונים אותו. בואו נראה איך הוא יתפקד פה. מעניין לדעת. בואו ניתן לו קצת יותר אוויר. אוקיי. להביא לו איזשהו מעמד. רגע. נתן לי לו קצת אקסטרה חום. ויצא.
זה רותח. מאיפה המעמד של המעגל? איזה מעגל? איזה מעמד? איזה מעמד יקירי? איזה מעמד? טוב, פעם בוא נעשה נתחכם, כמו שכתוב בתורה, הווה נתחכמה, והפעם ננסה לעשות את זה בדרך קצת שונה. המעמד של המעגל המודפס, אתה מתכוון לזה? אם התכוונת לזה, אז אני חושב שקניתי את זה ב-eBay. זה לא עלה כל כך הרבה. להגיד שזה מושלם? לא חושב, לא חושב. אולי קצת פרקטי, תלוי מה, תלוי מי, תלוי מו. אם יש לך כרטיסים של בורדים של פלאפון, של סמארטפונים, אז זה יכול באמת אפקטיבי, אבל בורדים כאלה זה קצת בעייתי, כן? גם בגלל הכובד, זה לא קשור רק לתנינים, כן? טוב. מה שאני אעשה, אני אנסה להוציא את הרכיב הזה, אוקיי? שזה HDMI. אני שם על זה קודם כל דיל, מצפה אותו, רק אני רוצה לראות רגע משהו נוסף. יש לי בעיה נוספת כאן, הרגליים כאן. טוב, זה יהיה מאתגר, לא בטוח שאני אצליח, ננסה. בואו ניקח סרט. כאן יש לי בעיה כפולה. בעיה ראשונה, זה הבעיה הכי פחות קשה. הבעיה באמת בעייתית, זה הרגליים כאן. אתם יודעים, אספר לכם סיפור, שבדרך כלל שמוצאים עם הסרט הזה, שקונים אותו בסרט בדיל, אז הדברים לא יוצאים. דברים לא, זה לא מנקה את הפד כמו שצריך. אז מה שעושים? פשוט מאוד. לוקחים את הסרט וטובלים אותו, איי, טובלים אותו, זה רותח פשוט, טובלים אותו בפלקס, שאני מכין, כן? בפלקס. פלקס רגיל לא יעזור, אני מאמין, קרות שכן, אבל אני, מה שאני ניסיתי לא עוזר. אני תובל אותו בנוזל של פלקס, וזה שואב תבדיל, כן? טוב, זה רותח. אי אפשר באמת לגעת בזה. בואו נפיר רגע את הבלאוור.
בואי נעשה בלי פלקס. רגע. שים את זה במעמד שלו. אחרת זה יהיה לי ממש קשה לשלוט בו. רק יצא שנייה מהוואטסאפ. יופי. רואים שזה מתנדנד. הבעיה שלי עם הפדים למטה. נראה מה עושים איתם. הנה הנה אתם רואים? זה כבר מתחיל בלי, אפילו בלי הפלקס. נראה. הופה. עכשיו זה. מתמודד עם בעיה אחרת. אני לא מעיז לגעת בתנין, כי זה פשוט, פשוט ינשך אותי, כן? אני כמובן מתלוצץ, כי הוא חכם רותח שהיד, ברמה שהיד סולדת ממנו. אז אני עושה ככה. ואז אני מגלה שכאן, וואה, כאן יש לי בעיה נוספת. או שלא, כן? פדים מפונקרו. כן? זה מצב בעייתי, אוקיי? מצב בעייתי, ניתן לשחזר אותם, זה עבודה לא פשוטה לעשות, אה? אפשר לג'אמפר בין החלקים, אני כרגע לא לג'אמפר כי לא אכפת לי הבורד הזה, אבל כן, גם דברים כאלה קורים, וזה בסדר. אם זה היה בורד של בן אדם, או שלי, ודאי שלא הייתי, הייתי משתמש יותר בזהירות, אבל כרגע לא אכפת לי, כי הבורד הזה אין לו שום משמעות עבורי. נכון, נכון. כן, זה אחד הרכיבים המאתגרים ביותר להוציא אותם. אבל זה לא משנה לי, כי אני לא הולך להשתמש בבורד. נשים קצת דין.
אפשר לראות שחלק מהפדים פה נעקרו, כן? ולשחזר דבר כזה זה הסיוט של כל בעל מקצוע. סיוט. אפשר לעשות את זה, לא שאי אפשר. אפשר, אבל זה ים עבודה, וכבר עדיף לקנות בורד חדש. במה אתה עובד, מאיר? לא, אני לא מסתדר איתו. מה שיש לי שהוא הבדיל פה. יש לי, אני לא מסתדר איתו. לא, פחות אוהב. וגם... לא יודע, אני לא מסתדר איתו. פחות מסתדר איתו. שיש אוהב דיל כאן, אני פשוט לא אוהב לעבוד איתו. כל רגע ללחוץ על ה... מי שלא יודע מה זה שואב דיל, הוא פשוט שואב את הבדיל בצורה מכנית. תכף נראה לכם. טוב שקטעת את התגובה, נראה אם יש לי בהישג יד את השואב דיל, עד שאין לי אותו בהישג יד, אני פשוט לא משתמש בו, אבל
אבל דווקא זה נחמד אולי להראות לכם איך שהבדיל עובד. יש לי בקופסאות, אין לי כוח להגיע למעלה, אבל זה כזה ספרייה גדולה כזאת. תישארו, אם מי שרוצה, כן, יכול להישאר פה עד שעה, אני עושה עד שעה 6, עוד ב-4:45 אני לוקח איזו הפסקה קטנה, גם אתם, לכו תשתו קפה, וב-5 נתחיל שיעור, הרצאה ממש מגניבה בנושא פישינג, להרבה ידע, כן, תוכלו לשאוב מזה הרבה דברים. אני גם זה הבדיל לא הכי בריא גם לאדם. יפה מאוד. רגע, מאיר, אני עובד בבית חולים. יפה מאוד, בתחום אחר לגמרי ויותר טכניים. לא הבנתי אותך, אתה עובד בבית חולים בתור מה? אם אפשר לשאול, כן. אגב, את התגובות שכותבים, מי שכותב בשידור החוזר לא רואים את זה. לא רואים את התגובות האלה, ככה שלא צריך להתבייש לכתוב שאלה, תגובה. אני רוצה להסתכל רגע על המסך, לראות מה כתבתם. מה אתה אומר? וואו, כל הכבוד, צדיק. יפה מאוד. וואו, עבודה לא פשוטה. ממש, אני קורא לקוח עזר, מהלכים בלבן. האמת, אני אגיד לך מהיר, יש מלא דרישה ל... וואי, יש לי משהו ממש רעיון ממש פגז. וואי, יש לי הרבה דברים מה להגיד על הנושא הזה. הרבה מאוד דברים להגיד על הנושא הזה ואין לי הרבה זמן. חבל שלא שיתפת קודם. 20 שנה? מה אתה אומר? וואו, לא ידעתי, 20 שנה? ואתה גם נותן שירות באופן פרטי? אתה לא מאמין כמה דרישה יש לכוח עזר, אתה פשוט לא מבין, זה משהו מטורף. עובדים עזרים בישראל, אין אחד שאין לו עבודה, אוקיי? חס ושלום שלא לא משווה, כן? אבל התחום הזה פשוט כל כך חסר בעבודה, בעבודה זה פשוט לא יאומן. אין להשיג אנשים שרוצים לעבוד בתחום. מאוד קשה למצוא. מניסיון אני אומר את זה, כן. מה אתם אומרים? כולם טכנאים מחשבים ועובדים בעבודה אחרת? מה קורה פה? תשמעו, יש הרבה... אבל יש דרישה, אני יודע שיש דרישה בתחום טכנולוגיה מחשבים, תמיד יש דרישה. עוד שהשנייה היד שלי נתלשת מרוב החום, וואי, שורף. לא נתתי בעבר, יש DJ כותב, המון, יש היום טכנאים, יש המון טכנאים היום. נכון, אבל לא כולם יודעים לעשות הכל, והטכנולוגיה כל הזמן מתקדמת. מאיר, יש היום הרבה תחרות בשוק המחשבים, אי אפשר להתקיים רק מזה. אני אגיד לך משהו, אי אפשר להתקיים רק ממקצוע אחד, ולכן אני אומר לאנשים, מאיר ודי-ג'יי, יש לכם חלום, ושאר האנשים שעוקבים פה, רגע, בואו נראה מי אנחנו פה מדברים, מרק וויקה ויוזר, יש לכם חלום, פשוט תגשימו אותו. אפשר להגשים חלום ולעשות, לבנות איזשהו מוצר, משהו, תמהיל, ויש לכם את העבודה הפסיבית, כן? דברים שאתם עושים, קורס מוקלט או תחביב שיש לכם, אתם יכולים לעשות מזה משהו שמכניס, ויש את המקצוע שאפשר להתקיים ממנו. אני לא חושב שאפשר להתקיים רק ממקצוע אחד היום.
בגלל זה אני פתחתי ערוץ יוטיוב, ואני הולך לשים שם המון מידע שקשור לדבר הזה. רגע, רגע. דיג'י כותב מהיר צודק, אני לא יודע מה הולך פה. יש היום, נכון, יש היום הרבה תחרות בשוק המחשבים, אני קורא פעמיים את זה. אי אפשר להתקיים רק מזה, נכון? נכון, אתה צודק. יש חלום, אז עושים אותו. כמובן בצורה אחרונה. כן, אפשר להתעסק באלקטרוניקה, אפשר לעשות הרבה דברים, אבל חשוב לעשות דברים שאוהבים. ווואלה, אני אגיד לך את האמת, אם יש לך כוחות, מאיר, אתה יכול לעבוד ב... לעשות שירותים, כוח עזר באופן פרטי. אתה לא מבין כמה עבודה יהיה לך. יש ביקוש מטורף ל- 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 לדבר הזה. ביקוש מטורף, באמת, משהו מטורף. לאנשים אפילו שבני משפחה של נגיד אנשים מבוגרים, שההורי, אתם יודעים, אנשים מבוגרים, מזדקנים, הורים מזדקנים, ואיך להתמודד עם הדבר הזה, איך לגשת, איך להרים חולה, לא, אנשים לא יודעים את זה. בוא נגיד ככה, אפשר לעשות הרבה דברים נפלאים פה בתחום הזה. יפה, יפה מאוד. תיקון טלפונים, נכון, גם תיקון טלפונים מאוד חזק, נכון, תיקון טלפונים זה גם דבר שהוא מאוד חזק. אחת הבעיות שיש בתיקון טלפונים, לא, הקבל הזה לא רוצה לצאת היום. אחד הבעיות בתיקון טלפונים זה שזה דבר שהוא מצריך כאן ועכשיו. אני לא יכול להגיד ללקוח, טוב, תשמע, תבוא בעוד שבוע, בעוד שלושה ימים, הוא רוצה כאן ועכשיו. וכשיש לך מבול של עבודה, זה המון לחץ. מסכים, זה מלא לחץ. מאיר, אתה לומד מיוטיוב הרבה, זה טוב מאוד, טוב מאוד, תמשיך ללמוד, כל הכבוד, חשוב ללמוד, אתם לא רואים, חשוב ללמוד, כל הזמן תלמד, תמשיך לעסוק בתהליך של למידה, זה טוב מאוד, אנחנו מחזק אותך, תמיד ללמוד, חשוב ללמוד, תמשיך לעשות דברים, לא לפחד לנסות, גם אם שרפת, הוצאת, עקרת פדים, לא נורא, להמשיך, כמובן לא למשהו של לקוח, אלא כך, בור, תתחיל לנסות, להוציא, זה חשוב מאוד, לא לפחד, כמובן לא להתעסק בחשמל, יותר מדי, כן, לא להתעסק בכלל בחשמל, אבל ככה, בקטנה זה בסדר, לקנות איזה מחשב, מיד יד שנייה, לעשות בניסויים, 50 שקל, משהו כזה, הכל בסדר. ולא לפחד לנסות, אם לא מנסים לא יודעים. רגע, מאיר, אתה למדת קורס טכנאי סלולר? או עברת איזושהי הכשרה מקצועית? נכון, נכון. עד שלומדים, עושים מלא מכשירים בדרך. נכון? כמובן, עדיף לעשות את הלמידה, לא על... מה זה עדיף? לא עושים את התהליך הלמידה ללקוחות, לא מתגלחים ללקוחות, אלא עושים את זה, קונים איזה מחשב נייד, אפילו הרוס, מתחילים לפרק ממנו בורדים, יש משהו ישן, יש הרבה מחזוריות גם, אפשר לקחת משם כל מיני דברים, להתחיל לתקן, לא תקן, תקן או להוציא, לא יודע, לראות איך, בסדר, אז מה? אז מה? אז מה? אתה מגדיר את זה כחובבני, אבל אז מה? איך אנשים מתחילים? אל תמיד בערכך, הכל בסדר, אז מה הם חובבני? איך מתחילים? מתחילים ללמוד, בספרים, לומדים קצת מיוטיוב. למידה זה תהליך מצד אחד תיאורטי, מצד שני זה דרך הידיים. או אם אתה מתעסק בעבודה פיזית שמצריך ללכת, זה דרך הרגליים. אין דרך אחרת ללמוד נכון.
זה רק לנסות, לנסות, לעשות. אי אפשר רק להסתכל בסרטונים, צריך גם לנסות ולעשות. תכף תישאר בשיעור בשעה 5, טוב, אני רואה כבר שעה 5, אני יוצא להפסקה, מגיע לי. בשעה 5 אני חוזר, מי שרוצה בשמחה, באהבה מוזמן. נעשה הפסקה קטנה, סוף הפסקים גם, הפסקה גם אתם, תשתו קפה, תאכלו עוגיות, נחזור בשעה 5, רגע. מי יש טכנית ומאוד אוהב את זה. אמרו לי פעם שהעבודה שלי, אנשים מקצועיים עם תעודה לא עושים, אני טוב מאוד. את זה מקצועי כמו שאני עושה. טוב מאוד, טוב מאוד. תמשיך לפתח את זה. טוב מאוד. כל הכבוד. זה מצוין. אתה יכול להציע גם את עצמך לחברות, כן? לבצע כל מיני סוגי עבודות, אם אתה שולט בתחום ואתה חזק. חברים, תודה רבה לכם. בואו ניתן קצת ברכות. תודה לאלון, ותודה למשה, ותודה למאיר, האלוף, ולמרק. אני חוזר לפה בשעה 5 בדיוק, תגיעו, הולך להיות איזושהי סדנה של, של סייבר, של משהו יפה. תגיעו. אז יאללה, תודה רבה, ונשתמע ב-5.